Bonjour chers amis, alors on est en direct, il va falloir pas faire de fautes, moins de fautes, et je suis en plus en cours avec la personne qui est en face de moi. Shalom Chaverim, אנחנו בשידור ישיר, ואני גם בשיעור עם מי שמשתתפת איתי לשיעור הזה בעברית, ואני אתרגם גם בצרפתית. נעשה שיעור היום על הסימבוליקה של האותיות ושלוש מהגילים שיש לאלמנטים, זאת אומרת ליסודות. יש גם סדר עם 5, נראה את זה פעם אחרת. היום נראה את סיסטם ב4. Alors donc, on fait aujourd'hui la symbolique des lettres dans les trois grands cercles des quatre éléments. Et bien évidemment, on va voir leur relation avec les sphirotes et les sphirotes de chacun de ces alphabets. Et on va voir également un autre jour le rapport avec le monde en 5 éléments, qui est un autre système complémentaire de celui-là, puisque l'un exprime le système plus physique et l'autre exprime un système plus en relation avec le monde métaphysique. Acheter Sedarim, Shalosh Sedarim, Shlosha Sedarim, Shehem, B. ארבעה אלמנטים, בקשר לאותיות ולמעגלים של האותיות, אז אנחנו מדברים היום עם הסיסטם של מערכת של 4 אלמנטים. בפעם אחרת נעשה את הסיסטם, זאת אומרת של 5 אלמנטים, גם בשיעור עברית צרפתית, ונחבר את זה עם הסדר של 5 אלמנטים, שזה שתי סדרים שונים, 3 לאחד, אחד לשני, אבל כל הסדרים הם משלימים אחד לשני, ואנחנו נראה את זה בספירות ובספירות של ספירות, כל המערכת. Alors tout d'abord, il faut prendre conscience dans un premier temps que la Merkava a 4 têtes. On a dit une tête de lion, une tête de bœuf, une tête d'aigle et une tête d'homme ou d'être humain. Alors ces quatre facettes ou faces de la Merkava sont représentés au travers à la fois d'anges, qui sont Michael pour le lion, Gabriel pour le taureau, Auriel pour l'air et Raphaël pour la terre, ou pour, la face humaine. Alors nous avons Yeshlanu, Arba Panim, la Merkava, ואנחנו נראה את ארבע פנים של המרכבה, שיש בו, אנחנו יודעים, שיש בה במרכבה פנים של אריה, פנים של שור, פנים של נשר ופנים של איש. אבל בעצם אותה המרכבה יש לה 3, אפשר להגיד, מעגלים. ובשלוש מעגלים האלו אפשר להגיד שכל מעגל לוקח סדר של 4 ספירות משלו. יש סדר הכי מוכר שאנחנו מכירים, ויש 2 סדרים שהם טיפה יותר נסתרים, בוא נגיד. אז נראה את זה עכשיו עם האלמנטים, זאת אומרת עם היסודות ועם האותיות מחוברות ליסודות. Donc il y a 4 facettes à la Merkava, 4 faces. Lion, je répète, lion, taureau, aigle et humain, homme, et donc ces 4 facettes existent sous 3 états. On pourrait dire 3 grands cercles.
Le premier grand cercle tient compte de 4 sphirotes, le deuxième grand cercle tient compte de 4 sphirotes, le troisième grand cercle tient compte de 4 sphirotes parmi les 10 sphirotes d'un grand arbre de vie. Okay. Alors donc, nous allons voir comment le grand cercle, qui est le grand cercle dit extérieur, se manifeste au travers de ces lettres en ce qui concerne la Merkava et les éléments et les rapports avec les lettres. זאת אומרת, עכשיו אנחנו למדנו והסברתי שיש שלושה מעגלים של האלף בית כולו מחובר עם היסודות, 4 יסודות, ומחובר עם ספירות שהם, אפשר להגיד, רביעה של ספירות, אוקיי? שהם כולם קיימות באילן הספירות. רק שלפי סדר ראשון, ספירה זאת וספירה זאת פלוס ספירה זאת נותנים את הפנים של המרכבה, עם סדר אותיות שלהם, ואחר כך סדר זאת ספירה ופלוס זאת ספירה פלוס זאת ספירה פלוס זאת ספירה, נותנים המעגל האמצעי שכולל סדר של א' ב' מחובר, אותו סדר של א' ב', אבל מחובר עם אלמנטים שונים. וכאן הוא נותנים ומתייחסים לבחינות שונות של אלמנטים במעגל השני. במעגל השלישי שהוא יותר פנימי, השני הוא אמצעי, הוא כולל גם האותיות של 4 אלמנטים, אבל לפי סדר של ספירה זאת פלוס ספירה זאת פלוס ספירה זאת פלוס ספירה זאת מחוברות כ4 פנים של המרכבה. אוקיי? לכן אומרים שבמרכבה יש 4 פנים, זה נכון, יש 4 פנים של מה שנקרא אריה, שור, נשר ואדם. ויש בכל אחד מ4 פנים, אומרים, יוצא עוד 4 פנים, ובכל אחד של 4 פנים שיוצא ממנו עוד 4 פנים, יוצא עוד 4 פנים. זאת אומרת שזה 4 כפול 4 כפול 4, 64. וכשהמרכבה כוללת 64 פנים, אז כל מה שקוראים פרח החיים יוצא, et ainsi, puisque nous avons 4 facettes importantes à la Merkava, mais que nous avons cela au niveau extérieur, moyen et intérieur. Alors le système extérieur contient 4 faces. À l'intérieur de ces 4 faces, il y a 4 fois 4 faces, c'est-à-dire 16 faces. Et à l'extérieur, et à l'intérieur de l'intérieur, ou à l'intérieur du médian, du milieu, si on pourrait dire, du système du milieu intermédiaire, il y a 4 faces, multipliées par 4 faces, soit 16 faces, multipliées par 4, car chacune d'elles contient 4 faces, qui fait 64 faces, exactement comme ce que l'on appelle la fleur de vie, duquel d'ailleurs sort l'arbre des sphirotes. Alors nous allons aujourd'hui détailler chaque système de 4 élémentaires, de 4 éléments, dans le système dit intérieur, du milieu ou moyen et extérieur. En sachant très bien que le premier contient 64 facettes, que le deuxième, le médian, contient 16 facettes, et que l'extérieur ne contient que 4 facettes apparentes. Voilà. Alors, אנחנו נתאר את 3 דרגות ומעגלים שיש בתוך המרכבה,
המעגל הפנימי שכולל 4 פעמים 16, זאת אומרת 64 פנים, כמו פרח החיים, והמערכת האמצעית שכוללת 6 פנים שהם 4 כפול 4, שזה המקום המרכזי, והצד החיצוני של המרכבה כולל, אלא ובלבד, 4 פנים. כשיחזקאל ראתה את המרכבה, הוא ראתה את המרכבה בצורה קודם כל חיצונית, והוא מסר לנו את זה בצורה חיצונית, אבל ספרי המרכבה, ויותר הספר של הסבא של החידה, שנקרא פירוש על הזוהר, dans זכור לאברהם, הוא מזכיר את הסיסטם של 64, 16 ו-4 בבסיס, ונותן כל השמות המלאכים שייכים אל המעגל הראשון, חיצוני, מעגל השני, אמצעי, ומעגל השלישי, שהוא פנימי יותר. Donc, le Gaon, Rabbi Abraham Azoulay, qui était le grand-père du Chida, a, dans l'un de ses commentaires sur le Zohar, défini la notion de la Merkava. Ézéchiel nous a décrit la Merkava dans les 49 prakim de son livre avec les 4 facettes, mais il dit que dans les roues, il y avait des roues, donc il y a 4 fois 4, et évidemment, dans les autres roues, il y avait encore d'autres roues, et elles étaient encore plus internes, et il y avait là-bas 64 roues. Voilà. Donc, le Gaon, le grand-père du Chida, Rabbi Abraham Azoulay, définit les noms des Malachim en ordre de 4, on connaît Michael, Gabriel, Oriel, Raphaël, en fonction de la face de lion, de taureau, d'aigle et d'être humain. Après, il y a l'ordre des 16, 4 x 4, et l'ordre des 64 qui est à ce moment-là, quand on fait la totale de tout, on a 4 plus 16 plus 64, la valeur numérique est égale à Hanor, qui est le grand maître de la Merkava, puisque c'est la Merkava Hanor. Hanor, c'est Métatron. Voilà. Alors, on va définir, Anachnu Nilmad est à Seder shel Arba, plus à Seder shel Sheshesre, ואותיות קשורים עם האלף בית של כל סיסטם וסיסטם מחוברים עם איזה אלמנטים, ואיך האותיות מסתדרות במעגל הפנימי יותר, במעגל האמצעי ובמעגל החיצוני, או להפך, במעגל החיצוני, במעגל האמצעי ובמעגל הפנימי יותר. voilà. Donc, נסתדר, קודם כל נפרט את האלף בית, ואחר כך נעבור אולי בשיעור אחר לשמות המלאכים הקשורים אל המרכבה. וצריך להדגיש הדבר, חומר למחשבה, שארבע עם מוספים 16 פלוס מוספים 64, יש לנו דלת יסודות בגמטריה, שזה גמטריה אותיות גרוניות, גמטריה חנוך, וחנוך זה métatron. Voilà. Alors on va commencer le cours avec le rapport avec les lettres. Alors on va prendre d'abord l'ordre donné par les lettres qui sont l'ordre des lettres extérieures. Ok? Alors le Aleph, le He, le Tet, le Mem, le P, le Shin et le Nun sophite sont en relation avec l'élément feu, alors que le Bet, le Vav, le Yud, le Nun normal, le Tzadik normal, le Tav et le P sophi sont reliés avec les lettres liées à l'élément terre. Et on parle de système extérieur ici.
On va voir après le rapport avec le système extérieur. Ensuite, quand on parle des lettres guimel, zaïn, kaf, samer, kouf, kaf sophite, sadik sophite, nous avons affaire à ce que l'on appelle des lettres de l'air. Et ensuite, le dalet, le chet, le lamed, le haïn, le resh, le tav, le même sophite, et l'aleph portant le shin à 4 têtes, qui représente la 28e lettre ou 23e lettre cachée, ou 28e lettre quand elle va après les 5 sophites, après les 5 lettres finales. Nous avons ici, donc, le rapport avec l'élément eau. Donc, l'ordre des éléments ici est feu, terre, air, eau. Et on dit c'est le système extérieur. Pourquoi le feu est-il placé en premier dans le système extérieur et après vient la terre? Alors que l'ordre des éléments, selon les niveaux d'argot, de degrés hiérarchiques, si on pourrait dire, on sait que l'élément le plus léger, c'est le feu, et ça, on va le retrouver dans le système médian, le feu, puis vient l'air, puis vient l'eau, et ensuite vient la terre. D'accord? Et alors là, les premières lettres, Aleph, He, Tet, Mem, Pe, Shin, Nun, Sophie, vont avoir une relation avec le feu, alors que les deuxièmes séries de lettres, Bet, Vav, Yud, Nun, Tzadik, Tav, Pe, Sophie, vont avoir non pas une relation avec la terre dans le système intermédiaire, mais avec l'air. Les lettres Gimel, Zaïn, Kaf, Samer, le troisième ordre, Samer, Kaf, Kouf, pardon, Kaf Sophie, Nun, Tzadik Sophie, vont avoir une relation non pas avec l'air comme dans le premier système dit extérieur, mais avec l'eau dans le système intermédiaire. Alors que les lettres Dalet, Chet, Lamed, Ain, Resh, Mem et la 28e lettre qui est le Shin à 4 têtes qui est porté par un Aleph vont avoir une relation avec la terre au lieu de l'eau. Donc on voit qu'il y a une variance énorme entre le système extérieur et le système intermédiaire. Alors qu'il y a une autre variance aussi énorme avec le troisième système, qui lui est le système extérieur, où seulement les deux éléments du milieu s'inversent. L'air devient l'eau et l'eau devient l'air. Ils s'inversent. D'où l'inversion dans la Merkava de ce qu'on appellerait la face de l'aigle et la face de l'homme. Voilà. Certains kabbalistes ont cherché comment et pourquoi ça se fait, ben voilà la cause. Alors maintenant, dans le troisième ordre, qui est l'ordre intérieur, les lettres de Aleph, He, Tet, Mem, Pe, Shin et Nun, Sophie vont rester aussi des maîtres de feu. On voit que le feu est toujours, il ne change pas à lui-même, mais même s'il a des degrés différents de conception, c'est l'énergie à niveau multiple. Et donc, dans le système extérieur, on va avoir les lettres Bet, Vav, Yud, Nun, Tzadik, Tav et Pe Sophie. On va les avoir à l'eau, alors que les lettres Gimel, Zaïn, Kaf, Samer, Kouf, Kaf Sophie, Tzadik Sophie, on va les avoir à l'air au lieu de l'eau, dans le système médian, et de l'air dans le système extérieur. Et on va avoir au système de terre, pareil que dans le système médian, les lettres Dalet, Chet, Lamed, Ain, Resh, Mem, Sophie et la 23e lettre qui devient la 28e lettre, c'est-à-dire le Shin à 4 têtes porté par le Aleph. Voilà, donc je vous montre le croquis que j'ai fait. J'y ai mis ici les séphirotes dans cette première colonne. Dans cette première colonne,
j'y ai mis les ordres des sphirotes dans les 7 plans séphirotiques, c'est-à-dire que toujours la première série de lettres dans tous les systèmes est à Keter. Du monde intermédiaire, du monde extérieur et du monde extérieur, du monde intérieur. La deuxième série de lettres, la première série de lettres, la deuxième série de lettres, dans les 3 systèmes, est toujours liée à Chokhma et Bina. La troisième série de lettres est toujours liée à Chesed ou Gevura. La quatrième série de lettres est toujours liée à Tiferet. La cinquième série de lettres est toujours liée à Netzachot. La sixième série de lettres est toujours liée à Yesod et la septième série de lettres est toujours liée à Malchut. Dans le monde extérieur, dans le monde intermédiaire et dans le monde intérieur. Voilà. Le monde extérieur contient 4 facettes. Le monde intermédiaire contient 4 x 4, 16 facettes. Le monde intermédiaire contient 16 x 4, 64 facettes. En hébreu à présent, בעברית עכשיו, המעגל של האותיות, אם זה במעגל הראשון, שהוא מעגל חיצוני, אם זה במעגל שני, שהוא מעגל אמצעי, ומעגל שלישי, שהוא מעגל הפנימי יותר, זה כולל 4 כנפות, 4 פנים, זה כולל 16 פנים, 4 פעמים 4 פנים, וזה כולל 16 כפול 4, זאת אומרת 4 כפול 4 כפול 4 פנים, שזה 64 פנים. voilà. זאת אומרת, כל פן ופן שייך למלאך מיוחד. וכל מעגל שכולל הפנים משלו, והמלאכים משלו, יש גם א' ב' משלו, והא' ב' משלו מסתדר ביחס ל4 יסודות. יש את היסודות שבאים הפנימיים יותר, שבאים מכתר וחוכמה, הם בצהוב פה, כתר וחוכמה למעלה בצהוב, אוקיי, בצהוב, תפארת בצהוב, ומלכות למטה בצהוב. זה כולל מה שנקרא האותיות שהם א', ה', ט', מ', פ', ש', נ' סופית, שהם אותיות של אש, למעלה בכתר, בחוכמה, סליחה, בחוכמה, ואותיות של מים כאן, בבינה, כאן, שהם אותיות ב' ו' י' נ' צדיק סופית ת' פ' סופית, ואחר כך של תפארת כאן, שזה האלמנט אוויר, הוא היסוד אוויר, שכולל אותיות ג' ז' כ' ס' ק' כ' סופי וצדיק סופי, והספירה הכי תחתונה שהיא מלכות, כוללת את היסודות של, אותיות של יסודות מים, שהם ד' ח' למד עין ר' מ' סופי
האות ה-23, שהוא אות 28, לפי סדר שבא אחרי הסופיות, ואז זה האלף שנושא על גבו שין 4 כתבות. הנה, יש לכם פה את האות, איך שתיארתי, איך שקיבלתי אותה. וואלה. כאן. וואלה. זה המעגל הפנימי. וידוע שבמעגל האמצעי שולטים עליו 16 מלאכים, שאותיות שלהם, יש אותיות של אש, של רוח, של מים ושל עפר, מסודרים לפי סדר הזה. אש, 7 אותיות, אוויר, 7 אותיות, מבית עד בית סופי, מגימל עד צדיק סופי, אותיות של מים, שזה האלמנט השלישי, והאלמנט הרביעי מדלת עד השליפון, שזה האות ה-28. אז ככה יש פה 16 מלאכים שהם מחוברים עם אלף בית הזה, עם המעגל הזה במרכבה, ואותם ה-16 מלאכים יש להם אותיות, ואותיות רומזות אלמנטים, יסודות, שמחשבים אותם כדי לדעת איזה מלאך פועל יותר על אלמנט כזה, או איזה מלאך פועל יותר על אלמנט כזה, ומה התוכנות של המלאך, ומה כל זה. טוב, זה חוכמה ארוכה. לומדים את זה אחר כך, יש שנים רבות כדי ללמוד את זה. גם עכשיו במעגל החיצוני, יש רק 4 מלאכים. יש בשמות 4 מלאכים האלו גם אותיות שמוצאים השורש של האותיות באלמנטים מסודרים ככה, א', ה', ט', מ', פ', ש', נ' סופי, אלמנט אש, ב', ו', י', נ', צדיק, ת', פ' סופי, אלמנט עפר, וג' זין, כ', סמך, ק', כ' סופי, צדיק סופי, עוד פעם, אני חוזר, זה טוב כדי שתקליטו יותר. אלמנט אוויר, ואחר כך ד' ח' למד עין רש מ' סופי, והאות השליפון, שהוא האות ה-28 או 23, לפי סדר רק 22 אותיות, בלי לחשב את 5 הסופיות, אז יש פה בדיוק אותיות של אלמנט מים במעגל החיצוני. עכשיו, נתאר מה שבמעגל האמצעי, שהוא ממש באופוזיציה עם מה שבמעגל החיצוני של המרכבה. זאת אומרת, הסיסטם feu, terre, air, eau, אש, עפר, אוויר, מים, ביחס לסיסטם אמצעי, מערכת אמצעית שזה אש, רוח, מים, עפר, שהוא הסמל הלוגי והמוכר לפי כל הפילוסופים. מה ההבדל בין השני, וההתנגדות אפשר להגיד ככה, בין השני סדרים האלו של האלמנטים? טוב, לפי סדר אילן הספירות, הם באים מכאן, 1, 2, 3, 4, שזה חסד, גבורה, תפארת ומלכות. חסד, גבורה, תפארת ומלכות מחוברים עם אלמנטים אש, רוח, אש, עפר, אוויר ומים. אש, עפר, אוויר ומים, שזה הסיסטם החיצוני יותר.
והסיסטם הפנימי יותר הוא, לא, זאת אומרת, האמצעי, סליחה, הוא זה, שיוצא מנצח, הוד, יסוד ומלכות, שכאן יש לנו אש, אוויר, רוח ועפר. שזה הסיסטם המוכר לפי כל הפילוסופים. עכשיו יש הסיסטם יותר הפנימי, נראה את זה אחר כך. Okay. Alors je voudrais expliquer en français maintenant la nature et l'origine des systèmes différents. Nous avons l'origine et la nature du système extérieur qui émane de, on dessiné en rouge et bleu ici, Chesed, Gevura, Chesed veut dire bonté, Gevura veut dire rigueur, force, puissance, Tiferet, vous l'avez dessiné aussi ici en rouge et bleu, et enfin Malchut en rouge et bleu ici, symbolisant l'ordre qu'on appelle feu, air, eau, terre. Alors, dans l'ordre feu, air, eau, terre, on dit quoi? Que le feu est plus léger, donc il est en haut. L'air est plus lourd, quelque part. Donc, il ne va pas aller, il va vers le haut, et effectivement, il est vers le haut. Il est plus léger que l'eau, par exemple, mais il est moins léger que le feu. Alors que la terre, elle, prenez un bloc de pierre, mettez-le dans l'eau, il va couler au fond de l'eau, donc c'est logique que la terre est placée en dernier. Ça, c'est l'ordre dit ontologique, si on pourrait dire, dans la relation selon le visible. Cependant, l'ordre extérieur, lui, qui nous paraît extérieur, bien évidemment, contient une grande secret. C'est que lui, il émane de Netzach, Od, Yesod et Malchut, mais avec les éléments suivants, ici en bleu, en bleu, en bleu et en bleu. Donc vous avez l'ordre correspondant à la terre, le feu, l'air, l'eau et la terre. Voilà. Donc on a le système extérieur avec feu, terre, air, feu, terre, pardon, air et eau, en rouge et bleu, qui représentent le système extérieur, et le système intermédiaire connu qu'on est feu, air, eau, terre. Ici, avec les sphères de Netzach, Od, Netzach victoire éternité, Od splendeur, Yesod fondement et Malchut royaume. Donc là, c'est le système dit intermédiaire, qui est le système ontologique développé par les philosophes depuis la plus haute antiquité jusqu'au Moyen-Âge. En général, c'est cette théorie-là qui a été appelée. Maintenant, les astrologues ont pris l'ordre du système extérieur, bien sûr, qui est le système feu, terre, air, eau, qu'on a vu ici, donc, avec Chesed, la bonté, Gevura, la puissance, Tiferet, l'harmonie, et enfin, Malchut, le royaume. Donc, on a deux ordres différents. L'un oppose Tiferet à Malchut comme complément, l'autre oppose Yesod à Malchut comme complément. Et il est plus intérieur puisqu'il est déjà au milieu, à l'intermédiaire entre le système extérieur dévoilé et le système intérieur. Alors que le troisième système, qui est le système intérieur, lui dérive de Chorma avec le feu, Bina avec l'eau, vous voyez,
Tiferet avec l'air, et Malchut avec la terre. Vous voyez en jaune ici aussi, en bas. Voilà. Donc là, nous avons 3 systèmes différents. L'ordre des lettres est toujours les mêmes, les 7 lettres sont toujours les mêmes. Les 7 lettres sont toujours en relation avec Keter, Chochma Bina 2, 3 Chesed Gvura, 4 Netzachot, 5 Netzachot, pardon, 4 Tiferet, 5 Netzachot, 6 Yesod, 7 Malchut, toujours dans tous les cas, intérieur, extérieur et intermédiaire, ou extérieur, intermédiaire, intérieur. Bekol Amikrin shel Asdarim, Tamid, זה אותו דבר, יש את האותיות של הכתר, החוכמה והבינה, דרגה שנייה, החסד והגבורה, דרגה שלישית, זה אילן הספירות, התפארת, דרגה רביעית, הנצחות, דרגה חמישית, היסוד, דרגה שישית, והמלכות, דרגה שבעית. אבל בכל אחד ואחד במעגל חיצוני, אמצעי ופנימי הם אותם ספירות ואותיות באים מקומבינציה של 4 של או לסיסטם הפנימי חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, או לסיסטם האמצעי חוכמה, חסד, גבורה, תפארת ומלכות, או לסיסטם האמצעי עם חוכמה, חיצוני, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, ואמצעי חוכמה, סליחה, אני חוזר. אמצעי, חיצוני, חסד, גבורה, תפארת ומלכות, בסדר האמצעי, נצח, הוד, יסוד ומלכות. ואני חוזר לסיסטם הפנימי, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. וואלה. ויש לכם פה כל הטבלה, תרשמו את זה, אתם יכולים לעשות צילום ולרשום. פה רשמתי intérieur שזה פנימי, פה רשמתי מעל פה médian שזה אמצעי, ופה רשמתי extérieur שזה חיצוני. פה רשמתי feu שזה אש, פה רשמתי terre שזה אדמה, פה רשמתי air שזה רוח, ופה רשמתי אור שזה מים. אותו דבר פה לפי סדר אחר, ופה לפי סדר אחר של אותם 4 אלמנטים. וואלה. עכשיו לגבי הסיסטם החיצוני, אני רוצה לתאר לגבי סיסטם חיצוני. למה אחרי האש באדמה, ואחרי באוויר, ואחרי ברוח, ואחרי במים? כשאומרים אש אדמה, זה אומר אנרגיה, זה אש. אדמה זה החלקיקים אטומיים שהם פיזיים, זאת אומרת הם מבחינה אדמתית, באטום, בדוגמה. עכשיו אותם האטום עושים גזים, הגזים זה אוויר, וכשאוויר מתחבר עם אוויר, כמו חמצן ומימן, זה נותן מים.
אז לכן הסדר כאן הוא סדר חיצוני של העולם הפיזי והחיצוני שאנחנו מכירים, שזה סדר של הקבלה, אפשר להגיד, של סדר האותיות לפי צורה חיצונית. Donc, je vais vous expliquer maintenant l'ordre. Pourquoi on dit feu, terre, air, eau. Il faut considérer le feu comme l'énergie, la terre comme la matière. Or ici, quand on a l'énergie, c'est l'énergie atomique qui donne les atomes, et là, ça va donner les particules atomiques, qui elles sont bien physiques, si on pourrait dire quelque part. Elles représentent l'élément terre de l'énergie extérieure, du monde extérieur. C'est vrai que ces éléments-là vont former les gaz en premier. D'abord, le feu, c'est l'énergie. Okay. Après, il y a la terre, la matière, puis il y a les gaz. Et après les gaz, quand deux gaz se contractent ensemble, comme par exemple l'oxygène et l'hydrogène, eh bien, ça forme l'eau. Et donc, ça traduit plus une expérience qui est en relation avec le monde physique élémentaire et quelque part la base du monde chimique. Alors que la base feu, air, eau, terre, qui est Msaï, c'est-à-dire au milieu, où la base feu, eau, air, terre, vont représenter des systèmes différents. Voilà. Alors, voilà. Je pense que réfléchissez-y déjà. Et je voudrais souhaiter un bon Pourim à tout le monde, à tous ceux qui écoutent et aux autres qui écouteront plus tard et aux autres qui écouteront bien après, parce que bientôt, si Dieu veut, j'espère ce sera le Pourim éternel, alors avec l'aide de Dieu, hein, on pourra faire Pourim tous les jours. Voilà. אני מקווה, קודם כל רוצה לאחל חג פורים שמח לכולם, ולכולם שישתתפו עתיד לפורים, כי עוד מעט בעזרת השם נעמוד להיכנס בפורים הנצחי, ואותו הפורים הנצחי יישאר לנצח, ברור. donc, אנחנו נקבל בעזרת השם שמחה נצחית, ונשלוט על מה שמראים לנו את המראה החיצוניים, המראים החיצוניים של הדברים. Voilà. Donc, je vous souhaite tous un bon Pourim. מאחל לכולכם פורים שמח, כל טוב. לצופים, לאלו שיצפו בעתיד, ולאלו שבעתיד יותר רחוק יצפו ממש בפורים העליון והנצחי. כל טוב, אמיתי à tous, et חג שמח.